חברים, אני רוצה להראות לכם בווידאו הזה איזשהו דגם של קרוקס שאני מאוד לא ממליץ עליו לטיולים. אני קניתי אותו בגלל שראיתי שיש לו סוליה קשה יותר במרקם שלה מאשר הסוליה של הקרוקס הרגיל, אוקיי? ואז אמרתי לעצמי, יכול להיות שזה מצוין, זה יחזיק לי מעמד יותר זמן בגלל שזה סוליה חזקה, כי ראיתי לכם אולי בווידאו אחר, לא יודע אם ראיתם או לא, שאפשר, שדבקתי גם פה סוליה אצל הסנדלר. בכל מקרה, אני ממש לא ממליץ לכם לקנות את הדגם הזה שנמצא בחנויות, לפחות לא לטיולים, זה אולי דגם טוב ליומיום, להליכה בערב, ליציאות עם חברים, בסדר? אני לא הייתי קונה אותו אישית לצורך המטרה הזאת, אם הייתי יודע שהוא מאוד מאוד לא טוב לטיולים ובכלל להליכה. והסיבה היא שאתם רואים, אין לו את האחורי יציאה האלה שיש בקרוקס הרגיל, שיש בקרוקס הרגילים, אוקיי? בקרוקס הרגילים יש חורי יציאה, שזה טוב מאוד לטיולים, אם נכנס לכם איזה אבן קטנה, אתם פשוט מנערים את הרגל, והאבן יוצאת מפה או מפה, וזה נוח. לעומת זאת, בקרוקס האלה, ברגע שנכנסת אבן, אתם רואים, אין שום חורי יציאה. אתם פשוט צריכים להוציא את הנעל, לנער, להחזיר את זה לרגל. לחלוטין, לחלוטין לא רלוונטי לשום מקום שהוא לא עירוני. טעות שאני עשיתי ואמרתי נעלה את הוידאו הזה. זו גם מחשבה נוספת ברגע שקונים נעליים לטיולים, המחשבה הזאת אם קונים סנדלים וכיוצא בזה. אז זהו, רציתי לשתף אתכם בסיפור הזה. תודה לכם על הצפייה ונתראה בוידאו הבא.